שואל אותי, איך אני יכול לא לכעוס? נכון. איך אני יכול להפסיק לעשן? נכון. כשהוא בא אליי, זאת אומרת שהוא לא חושב שאין לו בחירה. הוא חושב שאין לו בחירה, מה אתה רוצה? אין לו בחירה. מה אתה רוצה ממני? אז אתה אומר לו שהמציאות באה ו... אני אומר לו, תנצל את ההזדמנויות שלך. לא, אבל קשה לי להאמין שהמציאות באה ורוצה לראות מה אתה... תקשיבי, אנחנו נסביר לך הכל בסוף. תקשיבי משהו פשוט. הכל נסביר לך בסוף. תקשיב על תרקל היום. הקו חשיבה אומר, אם אתה לא עושה 100% שאתה יכול, אל תתלונן למה אתה לא מקבל את מה שאתה לא יכול. זה מאוד פשוט. אם אתה לא עושה את כל מה שאתה כן יכול, למה אתה מקטר על זה שאתה לא מקבל מעבר? תראה שאתה עושה את שלך, ונשאים לך את החסר. עכשיו, כן, תסבירי. העניין הוא ש... לפי מה שאני מבינה, אומרים, אבל אם אין לי בחירה, אז מה השאלה פה בכלל? אז גם אין בחירה לבוא ולשאול אותך שאלות וכולי. אבל בזמן שהבן אדם מרגיש שיש לי עכשיו בחירה לשנות, התחושה הזאת וזמנים מעטים שישנם, ואז זה לא משנה אם מחליטים בשבילי אפילו שתהיה לי את ה... יכול להיות שאפילו את ההרגשה הזאת שיש לי כבר עכשיו. מחליטים בשבילי, בסדר. אני מחליטה בשבילי כמציאות. אבל פה המבחן הוא לעשות באמת את ה-100%. המבחן הוא לא מהצד שאת חושבת שמחליטים בשבילך. מהצד שמחליטים בשבילך אין לך שאלה בכלל. תקשיב, כמו בן אדם יש לו בראש מלא רעיונות, מלא מחשבות שמסותרים אחד את השני, מנוגדים אחד את השני ומשלימים אחד את השני ויוצרים את ה... מה שנקרא בן אדם. עכשיו, מהצד שאת חושבת שיש מלא צדדים, אבל זה, שאתה, אבל זה שיש פרספקטיבה שאת רוצה את הכל, זה לא אומר שאין פרספקטיבה שאת לא רוצה נגיד. שאני אומר, מהצד, עכשיו, כשאני מדבר לבן אדם, אני מדבר לכמה ישויות בו זמנית. אז הוא לא מבין, רגע, אבל אם אני חושב שאין, למה אין בחירה, למה אתה מדבר איתי? אבל אני לא מדבר לאו שחושב שאין בחירה, אני מדבר לאו שחושב שיש. אני מנסה לומר משהו פשוט. אם תעשה 100%... אני אמרתי, הוא היה חושב שיש לו בחירה באופן מוחלט. אני מסביר משהו פשוט. אני אתן לכל אחד את מה שהוא רוצה, ואני מתחייב לכל אחד שהוא יקבל את מה שהוא רוצה, אם הוא יעשה את ה-100% האמיתי כדי להשיג את מה שהוא רוצה. איך הוא יודע מה זה 100%? יפה, רגע, חכה. בן אדם עושה את ה-100% שהוא יכול לעשות. עוד לא פגשתי בן אדם אחד, תקשיבו. דוגמה. נגיד שכולם טועים באיזה משהו, ואז אתה אומר, אתה יודע, עוד לא ראינו בן אדם אחד שלבש חולצה ירוקה וטעה. מסקנה, אולי נלבש חולצה ירוקה, לא נטעה. כאילו עושים ניתוח של תוצאות המחקר, אומרים, תראה, כולם הזה, אבל אף אחד פה לא לבש כובע צהוב. אולי אם הוא לבש כובע צהוב זה ישנה. מנסים לראות אפשרויות. אבל אני עוד לא פגשתי, ואין, גם לא פגשתי וגם אין, אין בן אדם שעשה את 100% שלו ולא קיבל את מה שהוא רצה. או בוא נדייק יותר, אין בן אדם שעשה את 100% שלו ועדיין הרגיש שאין לו את מה שהוא רוצה להשיג. עכשיו, מה זה אומר עשת 100%? עשת 100% פירושו שבלב שלו הוא באמת חווה שהוא עשה את 100%. זהו, שאין לו מה לעשות. מוחלט. הוא אומר, אני את כל כולי נתתי למען, זה לא יכול לעשות יותר. ואם לא רוצה את זה, אז יש לו. כן, עכשיו, מה שאני אומר? אני מבין מה שאתה אומר, אבל קצת מסוים. אני יודע, אני עובד המגיע. לא, מאיפה אני יודעת? אם נתת את 100%. מאוד פשוט. מאוד פשוט, אם כי ב... לא. זה לא. זה לא המשיח, אם הוא לא בא היית צדיק. אתה יודע איך אתה יודע אם היית צדיק או לא? תראה, בא המשיח. זה לא עובד ככה. ככל להיות שאני צדיק והוא לא יבוא, זה לא אומר כלום. אז אתה מתאום לך, כנראה שאתה לא מספיק צדיק. לא, דיברנו, אמרנו. לא, את שואלת איך אני יודעת? את שואלת פשוטה. אם יש לך שאלה, אם עשית 100% או לא, אז לא עשית 100%. כשלא תהיה לך את השאלה האם נתתי 100%, סימן שנתת 100%, מאוד פשוט. כשאת תהי פתוחה שנתת 100%, תבואי תגידי לי שפתוחה 100%. אני רוצה לראות שתגידי עם יד על הלב. עם יד על הלב תגידי 100% נתתי. כי ברמת החוקיות של המציאות, אם בן אדם נותן 100% למען משהו, והוא חושב שהוא לא יכול לעשות שום דבר מעבר לזה כדי להשיג את המטרה, הוא מפסיק לרצות אותה. זה מתיישב לי על... מה זה מפסיק לרצות? אבל זה לא חסרה. כן, אבל מצד מסוים אתה תמיד נותן 100%. זה משהו מאוד קשה. מהצד שאין לך בחירה אתה תמיד נותן 100%. אבל הצד של הבחירה לא שואל שום שאלות. אנחנו מדברים על הישות בתוכך שחושבת שיש לה בחירה. אז אמרו, רגע, ונתת 100%. כשאני אומר למישהו, נתת 100%, בעצם מלובה שם, אתה באמת רוצה את זה? כשאני אומר למישהו, אבל אתה לא נתן 100%, זה בעצם נגיד לו, תבדוק, אבל אתה לא באמת רוצה את זה.
דהיינו, תרצה את זה, כי אתה לא באמת רוצה את זה. נגיד, בן אדם אומר, אין לי סדר בחיים. כן, אבל... בן אדם אומר, אין לי סדר בחיים, אני כעסן. רע לי מזה שאני כעסן. אני אומר לו, אתה נותן 100% כדי להיות כעסן? 100%, אתה לא יכול לדעת, אפילו לא טיפה אחת הכי קטנה, אתה לא יכול לכעוס פחות. עכשיו, אז מה הוא מגלה? הוא אומר, וואלה, נכון, אני לא נותן 100%. מסקנה, ואז אני אומר, ולמה אתה לא נותן 100%? כי אני לא רוצה מספיק. אז אם אתה לא רוצה מספיק, למה אתה מתלונן? לא, אולי בגלל שיש לי עוד רצון. זה כדי לחשוף לו, לחשוף לו, תראה, מי שבסוף מחליט אם תכעס או לא, זה הרצון שלך. התשובה תהיה כי אני עצלן, כי אני לא יוצלח, כי אני כישלון. זאת התשובה שתהיה, כי אדם שירגיש לו לא סתם להחוץ, כי משהו שהוא ממש רוצה. לא נכון. זה הנוח שלי. נכון, אבל זה לא תשובה אמיתית. כי מה זה ממש רוצה? מה זה ממש שרוצה? רוצה או לא רוצה? מה זה ממש רוצה? עכשיו רודף אחריך אריה, אתה גם עצלן. מה זה ממש רוצה? כמה אתה רוצה? ממש רוצה, הכוונה הרבה רוצה. אבל אתה באמת כל כולך רוצה? כי אם אתה לא כל כולך רוצה, אז זה גם לא כל כך רע, שלא יהיה לך את זה. אז זה הכי רע לך. איך זה קשור? כשאתה פועלים, ואתם למידת הרצון שלך, זה הכל, זה הכל. נכון, אבל אם את מבינה את זה, אז גם תמיד טוב לך, כי את מקבלת ביחס למידת הרצון שלך. אז אתה, שנייה. פתרון להכיר את הסדה, ובעצם להבין שאתה... שנייה. אתה סובל, כפי כמה שאתה רוצה את הסבל. אתה יודע למה אתה סובל? כי אתה נהנה ממנו. מבטיח לך, אם לא תנהנה ממנו, הוא ישמיד אותך ולא תוכל לסבול. אתה נהנה, אתה סובל כפי כמה שאתה מסוגל ליהנות, כפי כמה שאתה מסוגל לסט אותו. תצליח לסט, נגיד לדוגמה, נגיד בן אדם אומר, אני סובל עוצמה 50. אני אומר, אני אגיד לך לעשות, מצד האמת, היית צריך לסבול עוצמה 1,000. לפי כמות הצרות שיש לך, היית צריך לסבול פי 1,000. למה אתה סובל רק עוצמה 50? כי אתה לא מסוגל לסט 950, סבל רק 50. זאת אומרת, אתה סובל כפי כמה שאתה מסוגל לסבול. ואתה לא סובל מעבר למה שאתה... Mm-hmm. וזה, עכשיו, אותו דבר, הרעיון הוא פשוט. אתה תקבל את מה שאתה רוצה כשתרצה את זה באמת. למה? מי מתחייב? כי אתה תעשה את לא, ומי אמר שאם תעשה... לא. ומי אמר, ואם אני לא יכול... הרעיון הוא פשוט, אם מישהו רוצה משהו ב-100%, הוא מקבל אותו תמיד. יש, למה? אם מישהו רוצה משהו ב-100%, הוא מקבל אותו. למה? מה זה לרצות משהו? להתאהב במשהו, בסדר? אם אתה כל כך דוגמה, את נגיד רוצה לעשות את הדוחות. אם היית רוצה את זה, באמת, למה את רוצה לעשות את הדוחות? זאת אומרת, אם אני אעשה את הדוחות, אני ארגיש יותר טוב. את אומרת, אני רוצה לעשות את הדוחות. למה את רוצה לעשות את הדוחות? זאת אומרת, אם אני אעשה את הדוחות, אני ארגיש יותר טוב, נכון? הרי את למה לעשות את הדוחות? ועכשיו. אם היית, עכשיו, מה את רוצה יותר מכל? להרגיש טוב, נכון? עכשיו, אם היית ב-100% רוצה את הדוחות, לעשות את הדוחות, אז בעצם כל הטוב שלך במה היה תלוי? בעשיית הדוחות. ואז מה היה קורה? לא בטוח שהיית עושה אותם, אבל מה היה קורה? אם כל הטוב שלך היה תלוי בעשיית הדוחות, אז או שהיית חושבת שאת עושה את הדוחות גם בלי לעשות אותם, או שלא היית יכולה להיות קיימת בלי לעשות את הדוחות. כי אם כל הטוב שלך תלוי בעשיית הדוחות, כן או לא, אז אם אני לא עושה את הדוחות, אני לא מסוגלת להיות קיימת, ואז מרוב לחץ נפשי, אני כבר חושבת שעשיתי אותם, כמו שהיה סיפור, אני חושבת שהתחיל, נכון? לא, אבל ב-100%. מבחינתך את עשית את הדוחות. אם כל האושר שלך בחיים היה תלוי רק בעשיית הדוחות, לא הייתי יכולה לדמיין אפילו שלא עשית את הדוחות, אז עשית את הדוחות. אם את מסוגלת לדמיין את עצמך בלי לעשות את הדוחות, סימן שדוחות לא מספיק חשובים לך. דוגמה, את אומרת שחשוב לך לעשות את הדוחות? את מצליחה להירדם בלילה בלי לעשות את הדוחות? מצליחה לאכול בלי לעשות את הדוחות? סימן שלא כל כך חשוב לך. כי את יכולה לדמיין את עצמך שורדת גם אחרי בלי לעשות את הדוחות. לא, עצם זה שאתה שואל אותה, שאלת אותה, למה רוצה לעשות את הדוחות? אין לתת הסיבה. גם אמרו, אז את לא רוצה רק את זה, את רוצה גם את זה, זה כבר חשוב מהאחוז. אבל ברגע שאתה רוצה 100% משהו, אתה לא נכון, גם נכון, תכף נסביר. אני חושבת שצריך להסביר פה משהו, כי כשאתה אומר שאתה רוצה משהו, ב-100% אתה תקבל אותו. אני הסברתי לה למה. אבל כן, עכשיו... ההגדרה שלו רוצה... אני מקבלת שברמה הגשמית... אני אמרתי שלא בטוח שהיא תקבל את זה. אתה לא תקבל את זה. לא בטוח שתקבל את זה.
נכון? לא, לא, לא תקבל את זה, לא בטוח שתקבל את זה. אבל זה לא משנה לך, מבחינתך אתה קיבלת את זה, תקשיבי, תקשיבי. תקשיבי, תקשיבי. הבוס שלך, תקשיבי שנייה, אני לא מסכים איתך. הבוס שלך, תקשיבי שנייה. הבוס רוצה שהיא תעשה את הדוחות. אם תרצי ב-100% לעשות את הדוחות, לא בטוח שהבוס שלך יהיה מרוצה, אבל בטוח שאת היא מרוצה. זה הכוונה. הבוס שלך, אני לא יודע אם הוא מרוצה, אני יכול להיות שהוא ימשיך להתלונן. אבל את 100% מרוצה. למה? להגיד אני רוצה משהו ב-100%, פירושו, אני לא מסוגל לדמיין את עצמי בלעדיו. ואם אתה באמת לא מסוגל, כי אם אתה מסוגל לדמיין את עצמך בלעדיו, סימן שאתה לא רוצה אותו ב-100%, כי אתה יכול לשאת את הבלעדיו. ואם אתה רוצה משהו ב-100%, עד כדי כך שאתה לא יכול לדמיין את עצמך בלעדיו, אז דמיינת אותו, אז דמיינת את עצמך איתו, אז יש לך אותו. מאוד פשוט. אני לא לדמיין את בלעדיו, יש מעט מהדברים בחיים שאני יכולה, לא מצליח לדמיין את זה בלעדיו. יכול להיות. מעט מאוד. יכול להיות שאין אפשרות כזאת. אני מסביר לך את העיקרון, את העיקרון אני מסביר את החוק. החוק אומר שאין שום דבר בחיים שאת לא מקבלת אותו, שאת רוצה אותו ב-100%. או במילים אחרות. אבל אי אפשר 100%. נכון. לא, אני עוד פעם עונה לה. אז זה לא אתה... לא מעניין אותי, אי אפשר לקבל את המאה, אי אפשר לרצות 100%. מקובל, אני מוכן לקבל את זה. ותכירי בכך שאין ש... אני לא אומר לה, אני לא מנסה להגיד לה תרצי ב-100%. תכירי בכך... אני אומר לה, תביני, לא! לא! לא רוצה ב-100%? לא, גם לא. תביני שמה שאין לך, את לא באמת רוצה אותו, אז אל תסבלי ממנו כל כך. אז זה להכיר ב-100%. היא סובלת מזה שהיא לא עושה את הדוחות. למה היא סובלת מזה שהיא לא עושה את הדוחות? כי אומרת, מה זאת אומרת? אני מאוד רוצה את הדוחות. אז אני מראה לה שהיא לא באמת מאוד עושה את זה. לא, היא סובלת מזה שאני אמורה לעשות משהו ואני לא עושה אותו. לא. אם היית... יפה. היא אומרת, אני סובלת מזה שאני אמורה לעשות משהו ולא סובלת אותו. במילים אחרות, אני סובלת מזה שאני לא... מרוכזת, מסודרת. לא מרוכזת, לא בשליטה עצמית, לא... לא שולטת בעצמי. לא בבחירה. לא שולטת בעצמי, דוגמה. מה אני אומר? היא באה, אומרת, אני סובלת מזה שאני לא שולטת בעצמי. מה הפירוש? אני סובלת מכך שיש מציאות, אני סובלת מכך שאני חושבת שיש מציאות שאני לא שולטת בעצמי, ואני חושבת שאני רוצה לשלוט בעצמי. אני רוצה לשלוט בעצמי, פלוס אני לא שולטת בעצמי, שווה אני סובלת מכך שאני לא שולטת בעצמי. עכשיו, מה אני מראה לך? אני מראה לך שאת לא באמת רוצה לשלוט בעצמך. כאילו אני מנסה לנטרל לך את המקום שאת רוצה, את אומרת, תראה, למה כל כך רע לי? אני לא שולטת בעצמי, ורע לי, למה רע לי? כי אני רוצה לשלוט בעצמי. אז אני מראה לך, את לא באמת ב-100% רוצה לשלוט בעצמך. כי אם היית ב-100% רוצה לשלוט בעצמך, פירושו שלא היית מסוגלת לחשוב על האופציה שאת לא שולטת בעצמך. ואז לא היית יכולה לסבול מזה, כי לא הייתה אופציה כזאת בעולם שלך. יכול להיות שהיא הייתה קיימת, אבל לא בעולם שלך. כדי לסבול במשהו, זה כמו נגיד לדוגמה, שיש הכחשה עצמית, אבל טוטלית. זאת אומרת, נגיד שבן אדם נגיד חי באיזה הכחשה, שגם אם לקחו לו את הדבר, הוא עוד חווה שיש לו אותו. הוא לא מסוגל לדמיין עצמו בלעדיו. כאילו פשוט בממורי, הוא לא מסוגל לתפוס שאין לו את זה. מבחינתו יש לו את זה, כי הוא ממשיך לנהל כרגיל. מבחינתו יש לו. הוא לא יודע שאין לו. עכשיו יכול להיות שאומרים, תראו, הוא משוגע. אבל מבחינתו יש לו. למה? כי הוא רוצה את זה ב-100%. הוא לא מסוגל לדמיין שאין לו. מה שאני אומר, אם היית רוצה משהו ב-100%, היית מקבלת אותו. או במילים אחרות, תביני שכשאת לא... תביני שכדי לא לקבל משהו, צריך לא לרצות אותו ב-100%. דוגמה, את חובה התנגדות. אני רוצה לשלוט בעצמי, פלוס אני לא שולטת בעצמי, יש התנגדות. עכשיו, אני חושף לך סוד עלייך, תדעי לך, את לא באמת כל כך רוצה לשלוט בעצמך. עכשיו, למה זה מעולם שלה למה? אם אני אוכיח לך שאת לא רוצה כל כך לשלוט בעצמך, אז פתרנו את הקונפליקט. מה זה משנה למה? אכפת לי, נקד כן משוגעת, לא משנה למה. אם אני מגלה לך שאת לא באמת לא רוצה, שאת לא באמת כל כולך רוצה לשלוט בעצמך, אתה אומר, רגע, זה לא כל כך גרוע שאני לא שולטת בעצמי, אני גם רוצה, כי אני גם רוצה לא לשלוט, כי אני גם רוצה להיות בעין שליטה. עכשיו, את אומרת, תוכיח לי שאני באמת רוצה להיות במצב של לא שולטת בעצמי, תוכיח לי. אני אומר,